try to run away. Ooh, baby, wasn't I the one who made you want to stay? Please don't bet that you'll ever escape me. Once I get my sights on you, got a license to kill, and you know I'm going straight for your heart. Got a license to kill anyone who tries. שלום, ברוך בואכה. אפשר לשוחח, להחליף איתך גם במילים? מי את? מהטלוויזיה. מושיקו, כן? אפשר לקרוא לך מושיקו? אפשר? ואתה מוכן לשתף איתי פעולה ולהחליף איתי כמה מילים? האמת שלא, אני פשוט לא מתראיין לכתבים. בכל זאת, לא, זה חשוב. באמת שלא, תודה. זה מאוד חשוב. תודה, אני לא אוהב. read my lips. אני לא מתראיין. תודה. License to kill, and you know I'm going straight for your heart. License to kill. Got a license to kill anyone who tries to tear us apart. מושיקו, אני יכול לספר נורא פשוט. אני אתן לך כמה דוגמאות. למשל, את מכירה את האגדה או הסיפור, המשל למעשה על הצבי והצב. את זוכרת שהצבי הולך והצב מתחיל לרוץ רגע, אנחנו מדברים על מושיקו. אז לא, זה לא כל כך מתאים. מושיקו, תני לי רגע לחשוב. הוא טיפוס כזה לפעמים קשה להגדיר אותו, אבל אני בקלות יכול להגיד לך כמה דברים מאפיינים אותו, ותוכלי לדעת מי זה מושיקו. אז רגע, על מי את מדבר? מושיקו, אני מכיר אותו בכלל, מושיקו, אני חושב שאני מכיר אותו איזה 20 או 30 שנים אני מכיר אותו. הוא חבר ילדות הבחור הזה. למשל, את רואה ציפור, כן? עדיף שני ציפורים על העץ. זה לא מתאים למושיקו. נכון, את צודקת, זה לא מתאים למושיקו. בכלל, זה בחור שיצא לי להכיר אותו, אני חושב, משהו בסביבות אולי 3 שנים אני מכיר אותו. א', קודם כל הוא טיפוס. לא. אני עכשיו נזכר, במילואים היינו יחד. את שואלת לגבי איך הייתי מגדיר אותו? אני חושב שזה טיפוס, ואחרי שעה שהוא ידבר איתך, בכלל לא תביני על מה הוא מדבר. זה מושיקו. יאללה, ביי. כן, אהבתי לשבת איתו. הוא היה נורא מיוחד. הזריחות היו משהו. יושבים על שפת הים, ככה על החול עם אבנים. אוי, איזה זיכרונות, אני אפילו לא יכולה להיזכר, כל כך קשה לי. הוא הגיע, מושיקו? איפה הוא נמצא? אוי, הייתי מתה לשקוע איתו יחד. אוי, אני ממש נזכרת וממש מבסוטה. כן, כמה שנים טובות הכרתי אותו. בגיל מאוד צעיר. אוי, זה היה משהו, אני ממש נזכרת ומתענגת על הרגע בשתיקה. זה כזה... היה מיוחד, איזה שירים יפים הוא כתב. אני חושבת שעדיין הוא כותב. לא יודעת, פעם הוא היה שולח לי קצת שירים. הייתי יורדת לבד לים וקוראת אותם, כזה נזכרת ברגעים שהיו. אולי עוד יהיו. זה היה פשוט חלום, פשוט חלום.
חשבונית. נהדר, מותק. לכי להתרחץ. סליחה רגע. מה אני אגיד לך? הוא פדנט שזה פשוט... אוי, רגע, זה לא... משהו מוזר בצורת הכל מאוד מסודר, פדנט, פשוט. מושיקו יותר מדי פדנט. יותר מדי קצב, לא רוצה כסף, קצב זה מסוכן. קי, בלי כסף, בלי. איפה את? אמרתי בלי קצב, מהר. הקצב שלך, לא הקצב על הקפה. 100? לא יכול להיות. להוריד, בואי. פה, בדיוק. לא רק, זהו. בסדר. אוקיי, את יכולה ללכת. גו. לא, זה מסוכן. כן. מה אתה יודע על מושיקו? מושיקו? הוא? האיש הזה? מושיקו זה בן אדם עצבני. אף פעם לא ראיתי בן אדם כה עצבני כמו מושיקו. אי אפשר לשבת איתו, הוא מדבר כל הזמן על מחלות, הוא מדבר כל הזמן על הגוף שלו, הוא בודק את עצמו כל הזמן, הוא לא מפסיק, בלתי נסבל. הוא לוקח כדורים כל הזמן. אוי, זה יותר טוב. סליחה, זה לא, זה כן וזה כן. אחר כך אני אקח את היתר. זה קצת מוזר, אבל לא רציתי להגיד את זה בקול רם. ממש איש אי אפשר לתאר. הוא עושה לפעמים גם, אבל לא רציתי להגיד את זה. הדופק ירד עכשיו. אוי, הכדורים מתחילים. 70. היי. 100. משהו. עוד אחד. למי מחכים? אני מושיקו. אז לפני 3 שנים, זה הרבה דורות. אנחנו פשוט נרשמנו לקורס צלילה להצלת פעוטות. לא, באמת זה כבר מים עמוקים, היה שם בריכת סוערת, 20 סנטים. הוא טיפוס כזה שלפעמים קשה להגדיר אותו, אבל אני בקלות יכול להגיד לך כמה דברים מאפיינים אותו, ותוכלי לדעת מי זה מושיקו. הוא הגיע, מושיקו? איפה הוא נמצא? הייתי מתה לשקוע איתו יחד. מושיקו, האמת, יותר מדי פדנט. סורי, איפה היא? 2 אני צריך. אוי, כמה שאני צריך אותם.